שלום לכם. פרוסות חציל. קבב. בצק. אני אפרוס את החציל לפרוסות, ארוקן חלק מתחולתו, נראה אחר כך איך. מהבשר אונטריב נעשה קבב, נצלה את הקבב, במפרצים שנעשה בתוך החציל, אני אתחוב את הקבב, נעשה בצק, נעטוף את הפרוסות חציל ונאפה בתנור, כאשר את הפרוסות אני צורב קודם לכן, גם קצת לרקח אותן, גם לתת להן קצת טעם לעבודה. קודם כל, בצק. בצק שבא בסקיות ניילון, הקמח שבא בסקיות ניילון, כתוב כאן קמח מנופה. אבל מכיוון שהוא ארוז והוא שכב, אז אני קצת אעורר אותו וגם מקווה לא למצוא פה חלבונים מהלכים. ונמשיך. ראשית אני עושה טסט לשמרים היבשים, בכל שמרים שהם אני עושה טסט, בטריים בוודאי, אני צריך 10 גרם. זהו. נוסיף לפה קצת קמח. שמרים יבשים בדרך כלל לא שמים סוכר, אבל נוסיף טיפת סוכר. מעט מים, נבחוש, נכסה, ניתן לזה לעמוד, נראה איך הוא מתנהג. סוכר. אני רוצה לעשות בצק דליל. נראה לי שזה מספיק. נפרס את החציל. אני לא רוצה לאורך, כי אני אתקל במקטעים האלה, לכן אני מעדיף להשאיר אותם שלמים. אני חותך עבה, כי אנחנו יודעים שחציל מתכווץ. יפה. חציל נפלא. מה שאני אעשה, אני מסכין, רוקן מקטעים, ואני אמלא אותם בבשר. החשיבה היא כרגע לא לעבור עד הצד השני, כדי שהוא לא יתנפנף, אלא לעשות תעלות. נחשוב על זה. יש לי פה עוד אחד חמוד. נעשה את זה כנל. נתחיל לצרוב את החציל. אני משתמש בשמן פסטו. אוקיי, שמן פסטו. אני לא מערבב, כי אם אני ארבב, אז הפתיתים של הפסטו יישרפו, וזה לא מה שאני רוצה שיקרה. כן, החציל, כמו שאמרתי, יבה, גם שתיכנס תחולה וגם שהוא מתכווץ בסיכומו של דבר. נעזור לחציל להיצמד. כך
כולם יהיו. תן מה בצק. 300 מים, 4 ביצים. כן, היה לי מספיק מקום, אז... עוד סודר. מלוש ראשון. שמרים. תפחו כהלכה. חשוב מאוד. אנחנו לא רוצים להרוס תחילת בצק עם שמרים לא תקינים. כן, אפשר לקחת שמרים נוספים, אבל איך תדע מה לא תקינים יעשו. עכשיו, יש לי פה שמיר פטרוזיליה כוסברה, שיבשתי עלים לחים, מטובים, טריים, ייבשתי וריסקתי. אז נוסיף לכאן. ריח נהדר, מכיוון שזה יובש מטרי ולא בשקיות עם תוספים כאלה ואחרים שהם אמורים להגן מפני אני לא יודע מה. נרכיב את הגורף קיר ונתחיל להגיד קמח. בקמח שמתי גם מלח, גם מלח וגם סוכר. כשאתה לבצר בצק אני אחליף את המזון. זהו, זה מה שאני רוצה שיתחיל לבצר, ואז יש לי שם נהדרת של הבצק. אני רוצה ליצור, נקרא כוח צנטריפוגלי, זאת אומרת, המהירות גורמת לחומר להיזרק. זה המצב שאני מחליף את המלושים. תיקון טעות, לפני שאני מחליף, שמן. עכשיו המצב האופטימלי להחליף את המלושים. נבדוק את הבצק. בובה. אוקיי. החוצה. ידידי היקר, נשים טיפת שמן על הקירות, על הקיר יותר נכון, ונטפיח אותו פה בתוך המיכל, אין טעם להעביר אותו. כן, נמרח עכשיו קצת פסטו, זהו. מצוין. להתראות שעתיים. אוקיי, הסביע לקבב. פטרוזיליה, כוסברה. רוגולה. מאיפה לקחו את השם הזה? בקצר רוקט. תימין. ועירית, נשטוף לחוד, זה הולך להיות קצוץ אחרי השטיפה. נעשה כמה מחזורים, כי יש הרבה עלים. ככה הכל יהיה קצוץ. עירית. ואחרי זה בצל סגול. האמת שהסכין הזאת ארוכה מדי.
שום דקה וחצי במיקרו. כן, המון זמן. אני רוצה שום רך. לגבי הערכים התזונתיים שלו, כמה שידוע לי, אין שום בעיה עם זה. ונניח שכן, לא בא לי להתעסק עם זה עכשיו. בא לי להכין אוכל. מה שמעניין אותי זה רק לגעת בקליפה, ואז שום יוצא לבד החוצה, במקום להתעסק עם יותר מדי, עם קילוף. הגיעה של מלח ליצירת חיכוך. סיימתי. בשר תחון, כן, מעשה ידיי להתפייר, או שלא. קפוא, מופשר, ומסונן מלא חשוב, תמיד יש נוזלים, דם, עניינים. כפית מלח. אני לא מגזים מהמלח, מכיוון שהבשר זה בשר מוכשר ולא תמיד הוא שטוף כמו שצריך, הוא בלתי ניתן לשטיפה, קינמון. וצריך מאוד לזהר. כמון. כפית בשחור. גוז מוסקת. פפריקה אדומה. מעט קורקום. דומיננטי, צריך לשים לב. גרם מסלה. כתפייה. אני אטמיע הכל יחד ואז אני אשים שמן זית. אם אני אשים על זה שמן זית, לא לעניין. שמן זית. כמובן עשיתי דוגמית מעולה. מה שאני עושה עכשיו זה את זה. נמלא בשר, אני צולה את זה בתנור בלי הבצק. אחרי שזה יהיה צלוי, אז אני ארדה את הבצק ואני אשים את זה בפנים. כי יכול להיות שהבצק יהיה עשוי, לא עשוי, יכול להיות, בטוח. הוא יהיה יפה, הכל יהיה בסדר, אבל זה יהיה חי. לכן, נכין אותו לשלמותו, לשלמות, ואחר כך נמלא. מה שאני לא יכול להגיע עם המכשיר, נגיע עם הסכין, שנוגעים בחיתוך, מבחינת החיתוך, חשים שהוא עדיין חי. החצי. אוקיי? כן. התעסקות, לא? טוב, מה אני אעשה עם זה? נעשה בלילה, נטבול בבלילה, ונתגן בשמן עמוק. פצצה. Tá bom?
טוב, נעשה את זה קצת פרימיטיבי, אבל הרבה יותר קל מבחינת הגלילה. כן, יש לי את המכשיר, אני חושב ללכלך אותו. זה מספיק יפה. זהו. אוקיי, זהו. נלצה מתנור, רך. עשוי. כן, טעמתי אותו כמובן. תן לזה להתקרר. נרדד את הבצק. כל אחד יקבל את העליון תחתון שלו, נעשה מזה מאפים טעימים. טוב, הבצק שלנו תפח יפה, אנחנו נוציא אותו מכאן, ונרדד, או יותר נכון, ארדד, כמויות מתאימות לכל פרוסה של חציל, ונכניס להדפחה ואפייה. יופי של בצק. קצת דלוש אותו. טוב, אני צריך עליון תחתון. נראה אם זה מספיק. קמח. הצורה לא צריכה להיות עגולה, מכיוון שגם הפרוסה של החציל עצמו היא לא עגולה. מבחינת העובי אני בסביבות ה-4 מילימטר, נעשה את זה גם אותו דבר, ונצמיד. אוקיי? נשים על התבנית, ואחר כך נראה לפי המקום, כמה מקום יש, נמרח ביצה. נעשה את זה יותר פשוט. טוב, נעשה עוד משהו. יד חופשית. אוקיי, תן לזה לתפוח.
ואז נמרח ביצה ונעיף את זה לתנור. הגוש החמוד הזה, נשים אותו במקרר. אוקיי. שתי ביצים. מעט טריאקי. גם לדלל, גם צבע, גם מלח. נטרוף את הביצים. אני אדקור מעט על מנת שהעדים לא יקראו את הבצק. ונברח את המאפים. אתה לא. טוב, לכאורה, לא לכאורה, כמעט מוכן. נמרח עוד פעם ביצה, כי אני רוצה להדביק מלח גס. מלח גס, אני מדבר על סלעים. כן, הימלאיה. כמובן שקשה לאכול את זה, לבלוע את זה, אבל בשביל האסתטיקה, חזר על התנור. זהו, אני חושב שסיימנו פה, אני בטוח. ניתן זה להתקרר ונחצה לראות מבפנים איך זה נראה. בגדול זה נהדר. כן, גם למטה, הכל בסדר. יופי. זהו, סיימנו. עזבו את הריח. ריח, לא נדבר על ריח. נדבר על מה יצא פה. אחד הדברים היפים, הטעימים, דומה לפיטה. תקראו לזה איך שאתם רוצים. אוי, יאללה. שיהיה שבת שלום בינתיים.